שלום עליכם, פרשת וירא. שוב ושוב אותו תסכול. אתה מגיע לפרשה, אתה קורא אותה, ונשפך עליך עושר בעין, כזה אדיר, שפע כזה מהשמיים, בכל מילה, בכל תיבה. אתה לא יודע, כל כך הרבה יש לומר. לפני שאני אומר את הנושא המרכזי שעליו החלטתי לדבר פה פרשת וירא, אז כמה הערות כאלה. דברים קטנים, וירא אליו השם בינוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. מה טמון בפסוק הזה? הזוהר הקדוש מתאר ומפרש את הפסוק, וזה לא דרשות, חס שלא יעלה על דעתו, אלה דברים שמוכרחים מתוך התיבות, מתוך המילים, מתוך האותיות, מתוך צורת האותיות. עושר אדיר ועצום שמונח בידינו התורה הקדושה. אנחנו רואים בשדות זרים. שלום אהיה כעותיה על ידי חבריך. כך שואלת השכינה הקדושה עם ישראל את הקדוש ברוך הוא. למה אני צריכה לקבל את כל התרבויות שלי ואת כל הדברים? כל כך הרבה. אין גבול. שלושה כתרים ניתנו לישראל. כתר כהונה, כתר מלכות וכתר תורה. כתר כהונה ניתן לארון ובניו עד עולם. אף אחד לא יכול להיות כהן. תשלם $100,000, תעלה אותי כהן, יעמוד. אין, אתה לא כהן. כתר מלכות, לדוד ולזרוע עד עולם. אפילו החשמונאים נענשו שלקחו לעצמם מלכות. וכתר תורה מונח בקרן זווית. כך כתוב ברמב"ם הקדוש, כך כתוב בחז"ל. כל מי שרוצה לבוא, יבוא ויקח. ואם תאמר שכתר מלכות וכתר כהונה גדולים מכתר תורה, כתוב בי מלכים ממלוכו, מאיפה אתה יודע הלכות מלך, מאיפה אתה יודע הלכות כהן גדול, כהן, כהונה, קורבנות, הכל מהתורה. הכל בכוח התורה, כל גדולי ישראל בכוח התורה. אני אומר את זה רק כדי, ואני אזכר בפסוק הזה שעמדתי בשעתו פעם, די הרבה זמן, את הפסוק הזה בזוהר, לימדו אותי, מה למדתי? לימדו אותי. דברים שלא יאומן כי סופר. אתם יודעים, הזוהר אומר שהתורה הקדושה כתובה בצולמי דלב הגון עלי. מה הפירוש? שהתורה כאילו נתונה בתוך לבוש, בתוך לבוש שהוא לא הגון לה. כי חסר וחסר, אנשים קוראים, אברהם יושב, ניצב שלושה אנשים, בחז"ל מפרשים שהוא שלושה ערבים, רץ, עושה להם אוכל, שתייה, מקבל את פניהם, הכנסת אורחים. נראה כמו איזה סיפור, רחמנא ליצלן, כל מילה, קודש הקודשים, חצובה מהרי קודש. דברים הכי עמוקים ונשגבים. פרשת וירא. כל בריצה, אברהם עצור רץ, וירוץ, וירוץ. עשי צדיקים כולם בריצה, כשנגיע לפרשת תולדות, גם רבקה הצדקת רצה, מעשה בזריזות. וכאן מבטיחים לאבינו בן, היפלא מהשם דבר. הוויכוח הגדול והנורא, שאברהם אמינו עם הקדוש ברוך הוא, יש בה 50 צדיקים, 40 צדיקים. השופט כל הארץ לא יעשה משפט, תשמעו טוב. תשמעו טוב, חברים, חברות יקרים. איך אדם ילוד אישה, מתווכח עם השם. זה מופיע בכמה וכמה מקומות. משה רבנו, אם אין פניך הולכים, אל תעלנו מזה. איך אפשר להבין? להבין את התפקיד של האדם בעולם הזה מכוח התורה. התורה היא הכל. היא החוק, היא החוקה, היא המשפטים, היא המצוות, היא הכל בכל. ואם הצדיק התמים, שוודאי וודאי ללא שום צל של רבב, עושה הכל לשם שמיים. מכוח התורה יוצא לו קושייה כזאת איומה ועצומה ונוראה, השופט כל הזאת לא יעשה משפט, איך אפשר להחריב עיר שלמה? חובתו מהתורה לעמוד ולהתווכח עם הבורא עולם. להבין את המעמד של האדם מול הבורא, כמו שהתורה מלמדת אותנו, זה יסוד היסודות של כל של עם ישראל לדורותיו. איזה תיקון באנו לעשות בעולם. מה זה ממלכת כהנים וגוי קדוש. עוד אחרי סדום, לוט מקבל אותם, סדום נהפכת, ושרה זוכה לבן. והנושא הנורא והאיום של שרה רואה את בנה, את בן הגר, מצחק. ואומר, גרש את בן האמה, דברים עצומים, אבל
הייתי רוצה, וכמובן פרשת העקדה, העקדה, אברהם עוקד את יצחק. חבר'ה, כבר דיברנו על זה. פעם שאלתי בעלת תשובה אחת, איך אפשר להבין דבר כזה? אברהם אומר, כדי, אני מנסה אותך, להוכיח שאתה אוהב אותי, את עבדי הנאמן, לך ועקוד במנחה את יצחק, יחידך אשר אהבת. כדי להוכיח נאמנות לקדוש ברוך הוא, אני צריך להקריב, אי אפשר להוכיח נאמנות בלי ייסורים כאלה נוראים. זה הבנה אדירה ועצומה, רק כהערה אחת, כי זה לא הנושא המרכזי. הנושא המרכזי רוצה לדבר עליו, שלא דיברנו על פרשת לך לך, שבסוף פרשת לך לך זה ברית המילה. אני רוצה פה להתייחס לזה, כי יש לנו כאן גאון, הגאון מווילנה, על ברית המילה, דברים מופלאים ביותר, ברורים ביותר, מה מקום ברית המילה בצורה מפורטת, לא בדרשות כלליות. אז רק עוד להגיד את המילה הזאת, להבין שבורא עולם נתן לנו את היכולת להיות בני אדם. הוא נתן לנו את אהבת הבנים, הבנות, אהבה בכלל. חתולים לא אוהבים, ג'ירפות לא אוהבים. אין שם עצמיות, אין שם אני, שאפשר לומר שהאני הזה מוסר את נפשו למען מישהו, למען משהו. אבל האדם שהוא האני, אולי פעם נזכה לדבר על הסוד המורה של המילה הזאת אני, רק האדם יכול לומר את המילה הזאת אני, מצווה על ידי בורא עולם לקחת את כל מה שהוא קיבל מבורא עולם ולהחזיר אליו. רק בזה האדם נהיה כביכול כביכול שווה אליו, יתברך שמו. כשהאדם מוסר הכל, נגד ההיגיון לפעמים, ההיגיון במרכאות כפות ומכופלות, ההיגיון האנושי הרגיל, המוסר במרכאות הרגיל, המוסר החברתי הרגיל שמתחלף חדשים לבקרים, רק אז האדם הופך להיות כביכול, פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי, שווה אליו, יתברך שמו. כמו שאמרתי כבר כמה פעמים, חזל אומרים, אל תקרא תמתי אלא תאומתי, לא אני גדול ממך ולא את גדולה ממני. בורא עולם בחסדיו העצומים, בנתנותו האיומה והנורא, נתן לנו את האפשרות, כביכול, כביכול, להיות נותנים גמורים. הקדוש ברוך הוא רק נותן, לא לוקח כלום. רק נותן. לא ייתכן שהוא מקבל משהו, אם צדקת מה תיתן לו. שלמות כל השלמויות. האדם כולו נברא, רק מקבל. כשהאדם, גדולי עולם, אני מדבר לא על עצמנו, לא על, אנחנו מדברים על גדולי עולם, עומד במצב שבו הוא יכול למסור הכל את בנו אהובו, אז הוא מתדמה במה שאפשר לו לבורו. הוא רק נותן, לא מקבל כלום, כולו רק נותן. זה העומק של הניסיון. העולם לא מעמיד את אברהם אבינו בניסיון כדי תוכיח לי שאתה אוהב אותי, אלא תגיע לרמה, לדרגה כזאת, על אנושית, שבה אתה נהיה אינסופי, מתדמה אליו יתברך שמו, לא מקבל כלום, שום דבר, רק נותן. טוב, זה לגבי פרשת העקדה, אבל כמו שאמרתי, יש לנו גאון מופלא ביותר, מפרט את עניין הברית, ברית המילה, מצווה שעם ישראל לא עזבו, בעזרת השם גם לא יעזבו לעולם. מצווה שקיבלו עליה באהבה. מה עניין הברית? אז אומנם כמו שאמרתי, זה בסוף פרשת לך לך, אבל אני מצמיד את זה פה לפרשת וירא, כי אברהם יושב כחום היום, זה היה ביום השלישי למילתו. זה ממש המשך של פרשת לך לך, ואז ביום השלישי למילתו, כשהכאבים הכי חזקים, הכי נוראים, מצטער, שאין לו אורחים, לקבל אותם, לקבל לעשות הכנסת אורחים, וניצבים לפעמים שלושה אנשים של שלושת המלאכים. אז עניין הברית. אז אני רוצה לקרוא לכם, ברשותכם, ככה לאט, את דברי הגאון מווילנה, בעניין זה של הברית מילה, ונראה אם אנחנו יכולים קצת להרחיב את דעתנו בעניין הזה. הנה מבואר למעלה, אומר הגאון, שתרייג איברים בגוף,
ותרי"ג איכויות בנפש קבועים בגוף גם ללא יהודים. שוב, יש תרי"ג איכויות בנפש כנגד תרי"ג איברים בגוף. והאיכויות האלה בנפש קבועים בנפש, כמו שהאיברים קבועים, זה הטבע. האיכויות האלה נקבעות על ידי הנפש, ניטעות בתוך האיברים, ואז כל איבר ואיבר יש לו תפקיד שלו, הכבד והתחול והלב והמוח, הידיים, הרגליים, העיניים וכו' וכו'. כל איכות של כל איבר נקבעת על ידי איכות בנפש, וזה קבוע בין יהודים, בין ללא יהודים. ועוד יש תרי"ג איכויות בנפש שאינם קבועים בנפש, עוד אפשרות של תרי"ג איכויות בנפש, אולי צריך להקדים ולומר שבאדם יש נפש, רוח, נשמה. שלוש דרגות. הנפש היא הכי קרובה לגוף, כי הדם הוא הנפש, הכי קרובה לגוף. וזה משותף בחלקים מסוימים גם לבהמות וחיות. הרוח הוא האמצעי שבין הנפש לבין הנשמה. שם הרוח הוא עיקר האדם, הרוח הוא הבוחר, הוא המטלטל בין הנשמה האלוקית שהיא מעל הרוח, שהיא חלק אלוקה ממעל, לבין הנפש שהוא קשור דבוק בגוף. אז אומר הגאון שיש תרי"ג איכויות בנפש, קבועים בנפש, כמו שהגוף קבוע ולא משתנה, גם ללא יהודי וגם ליהודי אותו דבר. לכן כולנו נראים אותו דבר, יש לנו איברים, תרי"ג, עם תרי"ג איכויות שקובעים את האיכויות של האיברים האלה, וזה קבוע. יש עוד תרי"ג אחד, איכויות בנפש, נורים בינתיים על הנפש, על החלק התחתון שבאדם, שאינם קבועות בנפש, אלא מושפעים מהרוח. הרוח שהיא מעל הנפש, משפיעה אל הנפש. בכל דבר בעולם יש משפיע ומקבל, זכר ונקבה, חסד ודין, שמיים וארץ. הארץ זקוקה להשפעת השמיים, בלי הגשם לא יצמח כלום. אז הרוח, שבחינת המשפיעה, יכולה להשפיע עוד תרי"ג איכויות בנפש, שהן לא קבועות בנפש, אלא הן באות, התרי"ג איכויות הנוספות האלה, שמגיעות אל הנפש מהרוח, באות מעשיית המצוות. זה היסוד של תרי"ג מצוות כנגד תרי"ג איברים. אחרת כלל לא מובן, איך יכול להיות, מה פתאום מצוות, מספר המצוות כאלה, מספר האיברים, מה הקשר? יש כל מיני מצוות, כל מיני, איך זה קשור זה בזה? הנה כאן אומר הגאון, יש תרי"ג איכויות שמגיעות אל הנפש שקשורה בגוף, באמת איפה עושים את המצוות? בגוף. יש מעט מאוד מצוות שלא קשורות בגוף. יש מצוות במחשבה, בכוונה, אבל כל המצוות כולן, כולן קשורות בגוף. אדם לא יכול לומר קריאת שמע בלי פה, לא יכול ליטול לולב בלי ידיים, לא יכול לתת צדקה, אפילו הדבר הכי פשוט, בלי יד שמכניס, נותן, יש לו כסף, נותן אותה. הכל קשור בגוף, הכל, תפילין, תפילה של יד, תפילה של ראש. אז יש תרי"ג איכויות בנפש נוספות על התרי"ג הקבועים בנפש, שבאים מתרי"ג מצוות שהרוח משפיעה על הנפש. כשאדם מקיים מצווה, אז הרוח שהיא הבוחרת, שהיא האמצעית בין הנשמה האלוקית לבין הגוף הארצי, משפיעה את המצווה הזאת על העבר בגוף, קובעת את האיכות הזאת בנפש, והנפש משפיעה על הגוף, ונקבעת המצווה הזאת בגוף של האדם, בעבר שכנגד המצווה שבה הוא עושה את המצווה הזאת, בעבר שבו הוא עושה את המצווה. אנחנו לפעמים לא מבינים על מה נלחמים האנשים שומרי תורה ומצוות, על עניין הקברים. כשאנחנו נקום לתחייה בעזרת השם, בקרוב בימינו לתחיית המתים, מה שיעיר את הגוף בתוך הקבר, זה אותן המצוות שקיימנו באיברי גופנו פה בעולם הזה, והמצווה הזאת שקובעת איכות בנפש, שמשפיעה על הגוף, היא זאת שתרד מגן עדן העליון, תאיר אל הגוף הזה שקיים את המצווה, וכוח המצווה יחיה את הגוף, יחיה את אותו עבר שקיים בו את המצווה הזאת, אם זה תפילה של יד, אם זה הפה שבו אמר שמע ישראל,
אם זה הראש ששם תפילה של ראש, אם זה ידיים שנתנו לו, כל מה שעשה, רץ לעשות, ללמוד תורה, רגליים גם, רגליים שנתנו ללימוד תורה, כן, הריצה של לימוד תורה, כל צעד שהוא עושה, הריצה לבית הכנסת, ההליכה, הכל בכל מכל, קחו את השירה שמתכופף, כשהוא אומר ברוך אתה, השם ומזדקף בשם השם, הכל, כל חוליה, מעשיית המצוות. וזהו, כאן אומר הגאון, משפט כל כך יסודי וקוני, וזהו אור הלבנה בשלימות. מה הקשר? הגענו פתאום לאסטרונומיה? מה הקשר אור הלבנה? היה אור הלבנה כאור החמה. הלבנה היא זאת שמקבלת מן השמש. כמו שאמרתי קודם, הכל בעולם בנוי משפיע ומקבל, והמחבר ביניהם שזה הקדוש ברוך הוא. הלבנה מקבלת. אנחנו, עם ישראל, מונים ללבנה. 12 ירחי לבנה. לכן תמיד יש לנו חסר. אנחנו רוצים לעשות תמיד חודש עיבור שישלים את ימות החמה. ימות החמה הם קרויים, 35 לא זזים. הגויים מונים לחמה. אנחנו מונים ללבנה. תמיד בחיסרון. תמיד בהימלאות ושוב חיסרון. הימלאות ושוב חיסרון. והיה אור הלבנה כאור החמה, פתאום אחותי תמתי, אל תקרא תמתי לתומתי, ממש שווה. איך? איך יהיה אור הלבנה כאור החמה? בדיוק כמו שאנחנו עושים את המצוות, אנחנו משפיעים מן הרוח אל הנפש ומן הנפש אל הגוף, ואנחנו מעלים את הגוף לדרגה שהוא הכלי לעשיית המצווה הזאת, והוא מתמלא מהרוחניות, מכוח המצווה שהוא קיים בעבר הזה, לעתיד לבוא, כשאור הלבנה זה בדיוק הווה עתליה, אותו דבר. כשהמצוות יאירו בגוף בלי שום עיבוי, היום אנחנו חיים בחושך, אנחנו נמצאים בקבר, בורא עולם כאילו כובש את האור האדיר והעצום של כל מצווה. בעצם, אומר רבי משה חנוצת או הרמח"ל, שכל מצווה הייתה מאירה בנו ככה, שבעצם היינו הופכים בכל מצווה מעל המין האנושי בכלל. זה אור המצווה. אבל הבורא עולם כובש שכר מצוות בהי עלמא לקה. אין לנו כאן. כל המצוות כבושות. אבל העתיד לבוא, כשירד המחסום הזה, והגוף יאיר באור המצווה שהוא קיים, זה אור הלבנה בשלמות. והיה אור הלבנה כאור החמה. זה תמתי, המצוות, קדושת המצוות, אשר קידשנו מצוותיו, מקורן בקדוש ברוך הוא. אנחנו בכלל לא תופסים קצה קצהו של מה זה מצווה. מה זה ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדור. כל מילה שאנחנו מוצאים, איזה בורא כוחות, אנרגיות, מלאכים, שנקבעים בנצחיות, אין לנו מושג. אנחנו יוצאים בתוך החושך, צריך להוציא את עצמנו. חברים, להבין את הערך של המצוות. ואז אור הלבנה יהיה בשלמות. כלומר, כאשר הרוח משפיע את המצווה על הנפש ומן הנפש של הגוף, אז בכוח, עדיין לא בפועל, יש כאן שלימות אור כמו המשפיע בעצמו. אור הלבנה כאור החמה. זה מה שהגאון אומר. עכשיו הוא מסביר את עניין הברית בצורה מפורדת. וידוע שכל דבר שהוא כפול, בא השני בגולם אחד. הוא נותן דוגמה. תפילה של ראש, תפילה של יד. תפילה של ראש יש בה ארבע פרשיות מחולקות. יש ארבע בתים בתפילה של ראש. וכל בית ובית מחולק לעצמו. תפילה של יד, אותן ארבע פרשיות. אבל הן באות כולן לא מחולקות. בגולם אחד. שוב, יש כאן משפיע ומקבל. המקבל, אין בו חלוקה. הוא, כל השלמות נמצאת שם בנקודה אחת. אין שם הפרדה בין השלמויות. מסירות הנפש של האישה בעבודת השם שלה, היא הדרגה העליונה ביותר שאפשר להגיע אליה. החילוק של המצוות על ידי התורה, זה תפקיד הגבר. יש לנו ארבע פרשיות בשל ראש, וכל אותן ארבע פרשיות באות באחת, קשורות, אין חילוק ביניהם, בשני. כל דבר כפול, תמיד השני מגיע בגולם הכוונה, מגולם באחד, לא מחולק. זה כלל, אי אפשר להיכנס לכל המשמעות של הדברים האלה. אבל אני רוצה להגיע לעניין הברית. וכן תפילה של ראש, תפילה של יד, כמו שאמרתי. וכן הוא כאן, שתרייג האיכויות השניים, לא הראשונים שקבועים בנפש, גם בגוף, גם ללא יהודי וגם ליהודי, הכפול, השני,
התרי"ג השניים האלה, שהם תרי"ג שלא קבועים בנפש ובאים מעשיית המצוות, הם הכפולים, צריכים לבוא בגולם אחד, בגילום אחדותי אחד, לפי הכלל הזה שאמרנו, כמו תפילה של ראש ותפילה של יד. והם באמת באים בעבר אחד, והעבר הזה הוא עטרת הברית, העטרה שמתגלה על ידי הסרת העולה. ובו נכלל כל התרי"ג מצוות, גדולה מילה שנחרטו עליה 13 בריתות, המילה היא התנאי לחלות של המצוות על הנפש ועל הגוף. אותם תרי"ג מצוות, איכויות שניים שהם לא קבועים, שבאים מעשיית המצוות, תלויים בעבר הזה שמתגלה על ידי מעשה האדם, וזה מה שאומר הגאון. לכן אין ההתרה מתגלה מעצמה בבריאת השם יתברך, כמו כל האיברים שנבראים על ידי השם, אלא בעשיית האדם במצוות השם. למה? כי הרי המצוות כולן תלויות במצווה האחדותית הזאת, הגלומה כולה בעבר אחד, והמצוות נעשות על ידי האדם. אם כן, מן הראוי שאותו עבר אחד שמגלם את כל התרי"ג, יתגלה לא בבריאת השם יתברך, אלא במצוות האדם על ידי השם ובעשייתו. אנחנו צריכים במו ידינו לקחת ולגלות את ההתרה, והגילוי הזה מאפשר את כל החלות של כל התרי"ג מצוות שנעשה על כל האיברים כולם. זה העבר האחד שגלום בו הכל. לכן, תראו איזה דבר מופלא. ברית זה תף ריש יוד בית. וזה תף ריש יוד בית, חסר מה? תרי"ג, אחד. הברית עצמה היא התוספת הזאת שנעשית על ידי האדם, שכוללת את כל המצוות כולם, שבה תלויות כל המצוות כולם. ועל ידי הברית הזאת, תף ריש יוד בית, אם גילוי ההתרה על ידי הסרת העולה, זה נהיה תף ריש יוד ג' במעשה האדם. והגאון אומר, ממשיך ואומר, לכן אם האדם לא נמצא ללא הרף בהחלת הרוח על הנפש, במצב שבו הוא בעצם נמצא כל הזמן במצווה, המצוות הן אין ספור. הגאון אגב מתנגד קצת למניין המצוות לתרי"ג. יש ודאי תרי"ג מצוות, ודאי ודאי, אבל התורה כולה, כל עוד שבה היא מצווה, כל לימוד בתורה הוא מצווה נוספת. כתוב ויהי אור, אני יכול לומר לכם שהמילה ויהי אור החזירה אותי בתשובה, ואף פעם לא סיפרתי את זה בפומבי. אני גיליתי שאני קורא את התורה כאגדה, לצערי הרב, 40 שנה, ככה הכניסו לי בראש, שהתורה הקדושה שלנו זה איזה מיתולוגיה, רחמנא ליצלן. איזה מיתולוגיה, יש מיתולוגיות להבדיל, כן, לאלה וגם לנו. תמיד קראתי את התורה כאיזה, השם ירחם, לא רוצה לפרט. יום אחד הבנתי את זה ואמרתי, אני חייב לקרוא את התורה כאילו זאת אמת עובדתית. אתם שומעים? כאילו אמת עובדתית. אני חייב לשנות, לעשות סוויץ', זה הכל חסדי השם, נס ממנו יתברך. כאילו זאת אמת. ואז זוכר את הרגע, הייתי ביפו, בחדר, למעלה, קומה שנייה. לצערי הרב, לא יודעת איפה לקרוא, באימה וברטט ובזיע, ככה הייתי חצי מושען, חצי שוכב על המיטה, ומחזיק את החומש בידי, וקורא בראשית, ברא אלוקים את השמיים, את הארץ, ואת תוהו ובוהו וחושך פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, ויאמר השם יהי אור. כשהגעתי שתי המילים האלה, תראו חסדי השם, נעצרתי כמו בעמוד בטון. פתאום היה לי ברור לחלוטין שלא ייתכן בעולם שהאדם יכתוב את זוג המילים האלה. יהי אור. מה פירוש ויהי אור? אנחנו מכירים אור בלי מקור אור? מה זה? מאיפה בא האור? אדם שהיה כותב את התורה היה כותב, אם חס וחלילה אדם היה כותב אותה, היה כותב, ויאמר השם יהי שמש, והשמש הפיצה אור. יהי איזשהו מקור אור, המילים ויהי אור, עיכו בי
הבנתי שאם אדם היה כותב את התורה, אם היא לא הייתה נבואה מפי השם אל נביאיו, אל משה, אז בחיים לא יכול היה להיות שיעלה על דעתו לכתוב משפט כזה בשכל אנושי. היום השם היא שמש, השמש נברא רק ביום רביעי. האור הגנוז הצפון הזה, האור הזה שהוא התורה נברא ביום שביעי, היא אור. אני מראה לכם רק דוגמה שכל מילה בתורה היא בעצם מצווה. המצוות הן רבות מספור, אומר הגאון, אם האדם לא עושה כל הזמן בהכלת המצוות על גופו, הרי הוא נהיה עבר מת. כמו שעבר ההולדה של האדם, שממנה אנחנו מורידים את העולה, אבל שיוכל להתחבר ולהשפיע בתארה ובקדושה, נשמה של יהודי, להוריד אותה לעולם, כך בדיוק אותו דבר, כשהמצוות האלה חלות על הגוף, זה השפעת הזכר לנקבה. אמרנו, יש המקבל ויש המשפיע. המשפיע זה הרוח, המקבל זה הגוף, הנפש והגוף. אם הוא לא עוסק בזה כל הזמן, אז בעצם הוא עבר מת, הוא לא חי, הוא לא מוריד חיים לעולם. לכן רשעים בחייהם קרויים מתים. הוא חי, הוא מסתובב, הוא מת. הוא לא מוריד חיים לעולם, הוא לא מחבר, הוא לא מוליד. האדם הוא עבר ההולדה של בורא עולם, זה גם הגאון אומר. והגוף הוא העולה. ולכן שמים את העולה באדמה, כשמורידים את העולה בברית המילה, צריך לגבור אותה, שמים את הגוף באדמה. אותו דבר, הגוף הוא העולה, הגוף הוא המכסה. אנחנו חייבים להשפיע את אור המצוות על הגוף שלנו. להוריד את העולה, להסיר את עולת הלב, כמו שמוסרים את עולת הגוף, יש לנו את האפשרות לזה. כי הסרת עולת הגוף מאפשרת את החלת כל המצוות כולם על תרייג האיברים. אז יש לנו תרייג מצוות האיברים, מהירים, מהירים בתוך הגוף. רק זה הדרך היחידה להתקדש בקדושתו יתברך. זה הדרך היחידה לזכות לנצחיות, שאור המצוות יאיר בגוף, שהוא מעצמו קלה, הוא הולך לקבר, ויבנה אותו מחדש, בתחיית המתים, רק מכוח המצוות, וקרוב ימינו, אמן ואמן.